יש באינטרנט איזה אחד קוראים לו פרוק, כנראה הוא גם צריך למכור קצת שוארמה. דודו פרוק. ויש לו, אומר, 6.5 מיליון צפיות, הוא שר שיר ערק ערק. רבותיי, ואת השיר הזה הוא אומר לי מילים שיש שם, אומר אנשים, זה הזוי, ומשמיעים את זה בתור צלצול להפסקה בבית הספר. המילים הכי גסות בעולם. זה הגיוני? נתפס לכם בשכל, כאילו עד איפה אחים, עד איפה, עד איפה, עד איפה, ילדים קטנים בין גיל 6-7, זה מה שהם צריכים לשמוע. ואחר כך תגיד למה יש אונס ולמה יש בגידות. בוא נראה, תראה לאיזה עולם מסריח אתה מונח. מה הילד צריך לדעת הכל, זה מה שזה צריך לדעת, בוא נראה לו גם סמים, נביא מזרקים לבית ספר, נגיד לו, שמה, זה עושים ככה, זה עושים ככה, אתה רואה, זה בוף, שמה, 4 אבות נזיקין, הבוף והגרס, תגיד לי, חתיכת מטומטם, כאלה דברים מראים מילדים. יש פה אחד, אתם מכירים אותו, תמיר שבו, נכון? יש לו גרר, נמרוד, מכירים את תמיר, נכון? מי עובד יהודה? הרב, הבן שלי לומד בבית ספר, אתה יודע למה הוצאתי אותו משם, בית ספר, בגן, סליחה, גן חילוני, אתה יודע למה הוצאתי אותו, אמרתי לו למה? אומר הגננות שמה, ביום שישי עושים אבא של שבת, אבא של שבת ואמא של שבת זה שתי בנים. ואמרו את זה לילדים, אנחנו עושים לכם את זה כדי שתדעו שיש גם דברים כאלה בעולם, זה לא נורא. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי אזכיר נאסור ממנה, אני מדליק משואה זו לכבוד מדינת ישראל. הדלקתם את כל המדינה, הדלקתם, שרפתם את כל הנשמות, שרפתם, הרסתם כל חלקה טובה. תתביישו לכם כבר, תתביישו, עזבו תורה, גועל נפש. למה ילד צריך לגדול ככה? למה? למה ילד צריך לגדול בתומה? אם הוא יכול ללמוד, תגידו לי. ילדים סיפרו, רבותי, ילדים דיברו, שמעתי פעם. אני לא מסוגל להקשיב בכיתה, אני לא מסוגל. למה הוא ראה מלא סרטים פורנוגרפיים בלילה, המוח שלו מרצת בגיל 13. מה עשית לו? מה עשית לו? אתה רוצה שהוא יגדל? אפילו מבחינה חילונית, הרגת את הבן אדם, הוא יכול לחשוב בכלל. בא לו מורה לכיתה, תגיד לי, הילד הזה, כל המוח שלו מלא, והמורה שלו באה, כולה ערומה. ילד אחד אמר, אני בכיתה, לא מקשיב, אני מחכה שהמורה תבוא אליי, אני זורק את המחק, היא מתכופפת ואני מציץ ואז אני מבסוט. אתם יודעים על מה אני מדבר איתכם? וזאת הסוררת והמורה. וכמה ילדים היו ביחד עם המורה שלהם? כמה אתם מכירים סיפורים כאלה? שיצאו לתקשורת, מה שלא יצא זה השם יצילם. וכמה מורים היו עם הבנות בכיתה שלהם? כמה זוהמה, אתם זוכרים את האישה הזאת? מורה בת 40 שהייתה עם ילד ב-13? דברים הזויים! איך זה קורה? איך זה קורה? אל תשאל שאלות. אתה יודע איך זה קורה? הכל מושחת. אף אחד לא עוצר להתבונן, אתם יודעים למה? אני שואל אתכם שאלה, מה אין להם עיניים? מה, הם לא רואים את מה שאני רואה? אתם יודעים מה התשובה? לא. יש להם שקל מול השמש. יש להם תאווה. הם רוצים לחיות ככה, אנחנו לא רוצים שיהיה צנזורה. אנחנו רוצים לחיות משוחררים. אנחנו רוצים שהעולם הזה יהפך למטורף כמה שיותר, שכל אחד יעשה מה בא לו וכמה שבא לו ואיך שבא לו. ערק, ערק, ערק. מה עשה לנו הערק? ג'ינן את המוח. וזה מקבל 6.5 מיליון צפיות. אתה מבין עם הגבר הזה? דודו, אשריך דודו. אין עליך דודו. זכית להכשיל עם שלם. אני פונה אליך מפה אם שמעת אותי, אולי הוא ישמע. ידע לך. השם מחכה גם לך. אתה מכשיל רבים, ואתה מפיל רבים וטובים, ותדע לך. הרמב״ם אומר, ואני רוצה להגיד לך משהו, אני מוסר לך מסר, תקשיב. הרמב״ם אומר, שאם אדם אומר, במילא אני רשע, מה אכפת לי? רשע ומכשיל רבים זה שני קטגוריות שונות לחלוטין. אתה רשע לעצמך, מכשיל רבים? כמו שמזכה רבים, זה משהו ענק, מכשיל רבים. אוי לך מיום הדין. יותר מזה אני אגיד לך. ואם תגיד, אז מה, אני חילוני? אומר הרמב״ם, דע לך, אפילו את ירובעם, תראו איזה פחד. הרמב״ם אומר, לפעמים בן אדם אומר, תראו איזה, יש לנו מחשבות לא נכונות. אדם אומר, מה אני אניח תפילין היום, תדע מה עשיתי אתמול בלילה? תשמעו מה הרמב״ם אומר. ירובעם בן נבט, שמעתם עליו? הוא חטב החטיא את ישראל, עשה, העמיד עגלי זהב בדן ובאר שבע, והחטיא את ישראל, לא הרשה להם לעלות לרגל, ונתן להם משתחוות לפסלים. אין עבירה יותר גדולה מזו. זה להכשיל רבים במה? במה? בעבודה זרה, בדבר הכי חמור שיכול להיות. אתם יודעים מה הרמב״ם אומר? דע לך, גם ירובעם בן נבט שיבוא לשמיים, ידונו אותו למה הוא לא נתן ידיים לפני שאכל לחם.
שמעתם? מצוות דה רבנן. למה לא עשה עירובי תבשילים? איזה עירובי תבשילים? הוא מערבב בשר וחלב, עירובי, הוא כל הזמן מערבב תבשילים. איזה תבשילים בראש שלך? אח שלי, לא תבשילים, יבשלו אותך. תבינו, אחים יקרים, אדם מסונבר, מדבר שטויות, עשיתי עבירה אחת, אני עשיתי את השנייה, שקר! מה פתאום?